אחד, גימל. אש, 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 מי זה גימל? אני לא פה. אתה גימל? אחד בית, יאללה! אש, אש, נו, מה? מי זה בית גימל? מה, מה אני אעשה? אש, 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 במאה, טוב מאוד, טוב מאוד, טוב מאוד, טוב מאוד, מה הצוף? מה הצוף? כמה? אנחנו טוב מאוד, טוב מאוד, טוב מאוד, טוב מאוד, ירור. מה, לקדימה מול, אתה תלמס מטון, אבל אתה לא נשמע, יאללה, טוב מאוד. מה הצוף? מה הצוף? שני! יאללה, יאללה! שפר, טוב מאוד, מולה! מולה! אש, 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 אש! מולה! אש, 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 אש! עוד אחד, אחד, יאללה, תהיו חדים, תהיו חדים. אש, אש, אש. טוב מאוד, עמידה! עמידה! מצוין, מצוין! שכיבה ירון, שכיבה! הלאה! מעצור! נשאר! טוב מאוד! אחד אחד, אחד אחד, מעצור קובע! גלגול השמאל! למה אחד? גלגול השמאל, מעצור שני! מעצור שני, מעצור קובע! קדימה! הלאה, מי שמנצח! מי שתם נצח! יש, יש, יש! יש, יש! מולה! תקו, תקו! תקו, תקו! רגע, זה ממשיך! ברור! שש, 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 שש! טוב מאוד. חבל בחמישי. שש, שש, שש. יש עם קריאה. שניכם לא טוב. מאה בו. קריאה. מאה שתיבה חמישים קריאה. פחות מחמישים, עמידה. חבל בעשרים חמש. שתה, טוב מאוד, עמידה. מה הצוף? שני. יאללה, מי שעושה מנצח, מנצח! יו! אש, אש, אש! בואו נעתם. שתיבה! מצוף, ראשון, גמר, קדימה, גמר, יש לכם גמר! אש, אש, אש! טוב מאוד, מולה. אתה יודע מה? דורון עושה את זה כבר 30 שנה, מולה רק 25. אני צריך לחזור לשם. לא, לא, לא. עדי, תן לי נשק אחד שלכם. תן לי נשק.